שבת שלום קהילה יקרה, סקירה מספר 7 יוצאת לדרך. בשבוע אנחנו בעצם חווינו שני טיולים, של שכבת א', של שכבת ג'. בנוסף יש לנו את טורניר הכדורגל שיצאנו ביום חמישי, שכבות ה'-ו' ביחד איתי. טורניר מחוזי שאנחנו הולכים אליו כל שנה, שנה סיימנו במקום השני. השחקנים באמת נתנו את כל כולם ומגיע להם כל הכבוד ושאפו גדול. יום שישי עשינו פה בעצם סוג של בית קפה קטן למשרתי כוחות הביטחון, מד"א, כבאות, צה"ל, אנשי מילואים וכן הלאה, שב"ס, משטרה, כולם, כולל כולם, זומנו לכאן וקיבלו בעצם סוג של קפה ומאפה וקצת אווירה טובה לעצור רגע את מרוץ החיים. תודה ליעל ג'רבי, רכזת שכבות ג' ד' של תת הרעיון, ותודה לכל הצוות, כל המחנכות, מא' ועד ו' שעבדו וענו כל השבוע, בין אם זה מכתבים, ובין אם זה אריזות, ובין אם זה הילדים שבואו לקחו הזמנות ומלצרו כדי לעשות קצת טוב. באמת, תודה רבה לצוות היקר שלי, תודה רבה לכם משרתים יקרים שאתם שומרים עלינו. נתראה בשבוע הבא, שבת שלום.